איזה זכות. ערב טוב. איזה זכות גדולה. אשר נברא ואיתו נכחד, כל אשר נפרד ישוב להיות נשמות לבבי מקיף לבבך בתפילה, כל אשר נברא ביתו נכחד, כל אשר נפרד ישוב להיות אחד.
הציר אהובי. הגיבורים והגיבורות צריכו להגיע. התחלנו קצת מאוחר ככה בשביל לתת את המקום להפגנה. הגעתם עכשיו בעצם מה... וואו, לקח לכם שעתיים להגיע? לא. לא, הגזמתי. וואו, פלא גדול. אם להגדיר קצת אפילו. ככה. זכות גדולה. שמחה גדולה ככה להיפגש. קודם כל באמת נקדיש גם את הלימוד לאמא של אדר, שרה בת חיה, עילוי נשמתה. וגם לאדר, לתת לה חיזוק, לשלוח לה ככה חיזוק גדול. נשמת כל הנשמות שנפרדו מהגוף, ולירידת כל הנשמות שרוצות להשתרש בגוף. נשמת סוניה בת גרשון, דפנה בת איתן, נוח בן אברהם, אליהו בן סוליקה, שרה בת ריה, לפי בן שאול, בן יום טוב, הוא בן יום טוב. ברפואה שלמה שקום יצריך ריפוי, אין בגוף, אין בנפש, אין ברוח, אין בנשמה. להרפיה, שקום יצריך הרפיה. לאחיזה, קום יצריך אחיזה. רפואה לשמואל בן אסתר, שני בת תרזה, נטע בת ענת, עידן בן עמול היפה, והרצל חי בן סעידה. שומעים בסדר? או שכן? בסדר. זה ככה מה שרציתי לגעת היום. כוח המעגל, כוח המעגל זה כוח מאוד מאוד גדול. שכשאני לומד להכיר את המעגל שלי ואת המעגלים שלי, אז אני מקבל את הכוחות ששייכים לי. הרבה פעמים אנחנו בעצם, אני יכול למצוא את עצמי מאוד מאוד מתאמץ בכל מיני צורות של מאמץ או של התקדמות, ובעצם ההתקדמות והמאמץ
הם המאמץ וההתקדמות הם הם בעצם יוצרים תחושה שאני ממש מתקדם, אבל כשאני לא מחובר למעגל שלי, אז ההתקדמות הזאת היא לא בהכרח מקדמת אותי. בעצם המעגל הזה שאני מדבר עליו הוא נבנה מחתיכות, חתיכות ופיסות פיסות של מידע שאני צובר במהלך החיים שלי, שבונים לי סוג של מעגל שלם שהוא בנוי מזהות שלי ומלא מלא אמונות שאני צובר אותן, והן פשוט נאספות אחת על השנייה והן עוטפות אותי בצורה של עיגול. בעצם העיסוק בעיגול שלי זה העיסוק במקום שלי, במרחב שלי. זה הרגע שאני מצליח להבין שהאישיות שלי היא לא מתחילה ונגמרת רק בגוף שלי, אלא היא הרבה מעבר. יש לאישיות שלי, היא בעצם מקרינה ומשפיעה, בעצם נוגה ו ואור סביבי. אנחנו גם מרגישים את זה גם פיזית, שכשבן אדם הוא חודר לי למרחב, אז הוא לא יכול, בעצם יש תחושה, יש איזה מין הבנה לא מדוברת של מרחב אישי, משהו נפלא. ולפעמים יש אנשים שלפעמים גם אנחנו לא, זאת אומרת לפעמים אין את ההבנה הזאת, ואז זה מאוד מאוד בולט. פתאום מישהו מתקרב אליך בצורה לא פרופורציונלית ובא לשאול אותך שאלה, אבל הוא כל כך קרוב שאתה ממש מרגיש את ההבל והחמימות של של האוויר שיוצא לו מהפה. רק שאל אותך מה השעה, אבל אתה מיד לוקח כזה מרחק של צעד אחורה, כי בעצם הגוף שלנו לא מתחיל ונגמר בגוף שלנו, וגם הנפש שלנו לא מתחילה ונגמרת בנפש שלנו, וגם הרוחניות שלנו מובא בכתבי הארי שלום עליך אחי, כיף לראות אותך רואי היקר, שלכל אחד מאיתנו יש אור פנימי וגם אור מקיף, והאור המקיף הזה הוא פשוט מבקש ממני להכיר אותו, להכיר את מה שאני לא מכיר, את המעגל הזה שעוטף אותי. המעגל הזה שעוטף אותי הוא בעצם מין מעגל כזה שהוא מחוץ אליי, אבל הוא בעצם מאוד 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 ניזון מהקשר ביני לבינו. בעצם כשאני לומד יותר ויותר לכבד את המעגל הזה שמקיף אותי, יותר ויותר לומד לכבד אותו, אז אני גם לומד להכיר אותו, וגם אני לומד לעבוד עליו. זאת אומרת, לא לעבוד עליו אלא לעבוד עליו, לא בצורה מניפולטיבית הכוונה, לא לעבוד עליו אלא פשוט להשקיע בו. שלא ברור לי בדיוק הכוח המעגלי הזה שנמצא סביבי, אז ההשקעה שלי בחיים, הנטייה שלי בחיים, התנועה שלי בחיים היא פשוט לא מתוך המעגל הזה, והיא יכולה ללכת לכל מיני כיוונים שאין להם איזשהו סוג של מרכז שהוא אוסף אותם. כשאני בלי המעגל שלי אני מרגיש מרוקן מכל מפגש חברתי שאני נמצא בו. פשוט מרגיש שבזבזתי את הזמן, שבזבזתי אנרגיות, שלא הייתי נוכח,
שנעלמתי, שהלכתי לאיבוד. יש מקומות שבהם המעגל שלי מאוד מאוד מקבל את המקום שלו. ויש מקומות שבהם המעגל נורא נורא מתשטש, ואני ממש לא זוכר איך הוא נראה כבר. ככל שהמעגל הזה הוא חזק, אז הנפש שלי מתחזקת, הלב שלי מתחזק, ונהיים לי כוחות פנימיים מאוד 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 גדולים, להתמודד מול המציאות, מול החיים, מתוך נקודה של אהבה. המעגל הזה הוא לא שריון כלפי החיים, הוא חומה של אהבה. אני בעצם לאט לאט בונה חומה של אהבה שהיא ממש מתואמת לפי מבנה האישיות שלי. זה פלא גדול. שלום עליכם. שלום עליכם. ככל שאני בעצם, ככל שהמעגל הזה יותר בנוי, אז יש בתוכי כלי לקבל טוב. ככל שהמעגל הזה הוא שבור, או לפעמים בכלל לא קיים, לפעמים אני בכלל פשוט לא מכיר אותו, את המעגל הזה. אני לא יודע מה הקיום שלו. אז אני פשוט עובר כל מיני חוותות. העולם נראה לי כמו תנועה לא ברורה של מקרים. וזה דבר מאוד מאוד רציני, שאני מצליח לגלות את המעגלים גם שלי וגם את המעגלים של החברים שלי. כל עוד אני לא לומד את תכונת המעגל, אז אני גם כן לא יודע בעצם על מה אני צריך לשמור, על מה אני בעצם ממונה לשמור. אני שומר על כל מיני דברים שהם לא המעגל שלי, ואני מתרוקן כל פעם שאני עושה את זה, בין אם זה מטוב לב, בין אם זה מריצוי, בין אם זה פשוט למלא את הזמן בכל מיני דברים. אני מפספס את מעגל החיים שלי, כרמי שלי לא נתרתי. יש לי את העניין, יש לנו את הבקשה הגדולה לשמור את הכרם שלנו. שלום עליכם. בקשה עמוקה לשמור את הכרם. ועכשיו ככה כפתיחה לחורף, אנחנו, כשהחורף מגיע, אז בעצם יש מין עניין שקר בחוץ. ואז במיוחד בכל מיני בתים בעין כרם עולה הפחד הזה של מה עושים עכשיו עם החורף הזה. האם הבית עמיד לחום או לא, לקור. והחורף הוא מביא איתו, חוץ מקור פיזי, הוא גם מביא איתו לפעמים קור. והקור הזה הוא בעצם קור שהוא קור שהוא מזכיר לי את הבדידות שבתוך הלב. ואז אני צריך להכין את הבית לחורף. ככל שאני מכין את הבית לחורף, אז החורף הוא מגדיל אותי והוא לא מאיים עליי. ככל שאני מחזק את המעגל שלי, אז בעצם תודעת החיים היא לא מאיימת עליי, אלא היא יכולה להפרות אותי, לשמח אותי. מסופר על חכם אחד שקראו לו חוני המעגל, שהיה איש מאוד מאוד, איש פלאי, איש פלא. שחוני המעגל, העניין שלו, קראו לו המעגל, בגלל שהוא היה עוסק בתיקון גגות של אנשים. ובעצם אנשים האלה עם גגות עשוי מיטית, הוא היה בא עם מעגלה, שהיא עגולה, פשוט היה עובר עליהם ומחזק אותם, לתקן לאנשים את הגג, כדי שירד גשם. כן. וחוני המעגל גם הייתה לו את היכולת הזאת להוריד גשם, בכוח התפילה. שנה אחת לא ירדו גשמים, ובאו לחוני המעגל, אמרו לו, תקשיב, תתפלל, אין גשם. הוא יצא, הוא הלך להתפלל, והתפילה שלו לא התקבלה, ואז הוא עשה משהו מופלא. הוא יצר מין מעגל על האדמה, הוא עמד בתוך המעגל, והוא קיבל את ההשראה הזאת מחבקוק הנביא, שאמר על משמרתי
אעמודה. אני עומד על המשמרת שלי. לעמוד על המשמרת שלך זה לעמוד על המעגל שלך. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני לא זז מכאן עד שאתה לא מוריד גשם. בעצם לא יצא מהמעגל שלו כמה שעות עד שלא ירד גשם. פלא גדול, פלא גדול. מי שראה את המחזה הזה בעצם הוא בעצם ראה את ה... זה לא היה עיקשות, אלא זה היה נוכחות מאוד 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 חזקה של בן אדם שהוא מחובר למעגל שלו. פלא גדול. כשאני מתחבר למעגל שלי אני בעצם נמצא באיזשהו סוג של מצוקה כשאני מחליט להתחבר למעגל שלי. זה לפני איזשהו סוג של משהו בעולם העשייה. אני פשוט מחליט להפסיק לצאת מהמציאות של חיי. יש לנו במציאות של חיינו המון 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 פתחי יציאה. בכל מערכת זוגיות, כשבן אדם מגלה את מערכת הזוגיות, שלום עליך אחי. כשבן אדם מגלה את מערכת הזוגיות, אז גם אומרים לו, תקשיב, מזל טוב, התחתנת, או מזל טוב, אתם זה, יש לכם הרבה ברכה והצלחה, אתה מקבל מין תיק כזה, ואומרים לך, ותדע לך שתמיד יש לך פתחי יציאה. מה הכוונה פתחי יציאה? פתחי יציאה זאת אומרת שאתה לא לגמרי חייב להיות נוכח כל הזמן. אם נגיד קשה לך, אז תמיד יש לך כל מיני דברים לצאת אליהם, פשוט בשביל לא להיות פה, בסיפור הזה של עצמך. כי לפעמים הסיפור של עצמך הוא בלתי נסבל. אז יש המון דרכים, דרכים אלקטרונים, דרכים חברותיים. אם אתה יותר באדם של שעות פנאי, אז זה יותר דברים שקשורים לעולם הפלאפון והמחשב. אם אתה יותר באדם של עבודה, אז זה גם דברים שיותר קשורים לפלאפון ולמחשב. אתה יכול להיות באדם של שעות פנאי שמשחק אותה באדם שהוא בעבודה. אף אחד לא יודע שאתה משחק טטריס עם פרצוף כזה רציני. אתה גם יכול להיות באדם שהוא מציל את העולם בכל מיני פעולות חברתיות. הכל, הכל העיקר לא להיות בתוך המערכת זוגיות הזאת. אבל הפתחי יציאה האלה בעצם המקומות שאני מוצא את עצמי נעלם, הם גם בלי זוגיות אני יכול למצוא אותם. אני פשוט נעלם, כי זה באמת לפעמים כל כך נראה לי חסר תקווה או תקנה, המציאות של החיים של עצמי. ואז בורח לי המעגל, אני לא מוצא את המעגל שלי, ואז אין לי מאיפה לפנות אל החיים, אל המציאות. כשנעלם לי המעגל, אז אני עוסק בתיקונים של אנשים אחרים, וזה מזין אותי, אבל זה פשוט לא המעגל של החיים שלי. כשאני מצליח להתנקות מעיסוק בחיים של אחרים, מעיסוק בלהציל את העולם אפילו, מעיסוק בכל שאר המעגלים בעצם, אז אני זוכה פעם בכמה זמן לגעת במעגל של עצמי. אני בעצם לא רוצה לא להיות עם שעות פנאי, או לא לעבוד, או לא להציל את העולם. אלה דברים נפלאים, אבל הם לא יכולים לבוא בעצם כבריחה למפגש שלי עם המעגל של עצמי. חבקוק הנביא, הוא אמר את הפסוק הזה, על משמרתי אעמודה. התייצבה על מצור. והצפה מה ידבר אל האלוקים או השם. זה מין תחושה כזאת של ציפייה שאומרת, אני זהו, אני לא רוצה בעצם, אני מבין שהמערכת של החיים שלי מעייפת אותי, כי אני בעצם לא בניתי אותה. אני לא בניתי אותה. והמושג בעצם לבנות את מערכת החיים שלי, את מעגל החיים שלי, הוא מושג שבעצם מבקש ממני איזשהו סוג של ערנות במהלך החיים.
זאת אומרת, זה משהו נורא נורא חמקמק. כמו שבשיר השירים היא אומרת, כרמי שלי לא נתרתי, וואלה, זה איכשהו התפספס לי. איכשהו עשיתי את כל העבודות חוץ מהעבודה שלי. העבודה שלי חמקמקה, כי בעצם מצטרפים אליה המון רגשי אשם, המון רגשי אשם, שאומרים לי, אתה לא בסדר, כי אתה היית אמור להיות ככה וככה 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 וככה. אז אני אומר, וואי, עם כאלה רגשי אשם, מי בכלל רוצה לעשות את העבודה שלי? אני מעדיף לעשות עבודה של מישהו אחר. המעגל שלי הוא בעצם, אין בו רגשי אשמה. בתוך המעגל שלי באמת, אין רגשי אשמה. בשביל להכיר את המעגל שלי, אני חייב לבוא מבחינה מסוימת נקי. נקי זה אומר בלי דעות קדומות. איך המעגל שלי צריך לראות. אני לומד אותו. אחד מהדברים הכי קשים בין איש ואישה כשהם מחליטים לצאת ביחד למסע החיים, זה שיש לנו דעות איך איש צריך להיות ואיך אישה צריכה להיות. כשיש לי דעות איך איש צריך להיות ואיך אישה צריכה להיות, אז אני כבר לא רואה בן אדם. אחד מהדברים הכי כואבים במערכות החינוך זה שיש לנו שיטות של חינוך. כשיש לי שיטה של חינוך, אני כבר לא רואה ילד, לא רואה בן אדם. כשיש לי כל כך הרבה מחויבויות פנימיות של איסורי מצפון, אין לי בעצם מקום לראות את המעגל. אין לי מקום לכבד מעגלים, לא שלי ולא של האנשים שנמצאים לידי. אני לאט לאט לומד להכיר את המעגל הזה, ואני מגלה שיש כל מיני מעגלים בתוך מעגלים. יש את המעגל האישי שלי, ביני לבין עצמי, העולם הפנימי שאני בנוי בו. ויש את כל האמונות שצברתי במהלך החיים שלי שמוטפות אותי בצורה מעגלית. ואני צריך להכיר אותם. ככל שאני מכיר אותם יותר, בצורה לא שיפוטית, אני קודם כל מצליח להבין איפה אני באמת ממוקם ביחס לעולם, שזה המעגל הגדול, זה המעגל של העולם. כל כדור הארץ הוא בעצם מעגל אחד גדול. כשחתן מביא את הבת בחתונה, אז הוא, כשהוא מביא את הטבעת, הוא מביא את העיגול שלו. הוא אומר, אני הולך להביא את העיגול שלי לקשר הזה. אני לא הולך להשאיר אותו בחוץ. אני לפחות כרגע מוכן להיות שם, אני מוכן להביא את המעגל שלי. אני הולך לפגוש איתו את החיים. כשאין לי את המעגל הזה, אז מה שקורה זה שאני פשוט פולש בלי לשים לב למרחבים של אנשים אחרים. הולכים לאיבוד אצלי מרחבי הזהות שלי ושל האחר. דבר מאוד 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 כואב. אני סך הכל רוצה לבטא אהבה, והבן אדם מגיב אליי כאילו פלשתי לו לתחום. הוא עודף אותי ואומר לי, לא, אתה פלשת לי לתחום. ואני אומר לו, סליחה, אני רק רציתי בעצם לבטא אהבה. אני מבין שכשדבר כזה קורה, אז היה שם בעצם היעדר של זהות של המעגל שלי. המעגל שלי הוא בעצם צריך לכבד את המעגל של הבן אדם שלידי. כשאני מזהה שדברים הולכים לאיבוד, או דברים חס וחלילה נגנבים, או דברים בעצם נשברים, אני מבין שיש משהו בתוך המעגל שלי שהוא נסדק. הוא מבקש איחוי, הוא קורא לי לאיחוי מחדש, כי המעגל שלי קשור גם לרכוש שלי, גם לכל הקשר שלי מול המציאות. אני מבין שהקשר שלי מול המציאות הוא שזור. השזירה הזאת היא נקראת לשון חז"ל השגחה, השגחה פרטית. ההשגחה הפרטית היא בעצם מתחילה מהנקודה הפנימית שבלב, ו
והיא שוזרת את כל הסיפור של החיים שלי. אנחנו יכולים לראות אנשים שיש להם השגחה פרטית. אנשים שיש להם השגחה פרטית, מובא בשם הבעל שם טוב, אומר שהשגחה פרטית זה לא במקרה. זה נשמע שזה ברור. תשמע, השגחה זה לא במקרה. אבל השגחה פרטית זה ככל שאני בעצם מחבר את הנקודה הפנימית שלי למעגל החיים שלי. זאת אומרת, לאט לאט אני מבין שמעגל החיים שלי בנוי מהילדים שלי, מהחברים שלי, מהרכוש שלי. ככל שהמעגל הזה בעצם נהיה יותר ויותר ברור, אז גם הדברים שסביבי נהיים יותר ויותר מאוגדים סביב המקום הזה. הייתה אישה אחת מיוחדת מאוד, עליה שלום, מי ששמע עליה, פאולה, מי ששמע עליה. שמעתם על פאולה? כן. היא סיפור מופלא, אני אוהב לספר עליה פעם בכמה זמן, שהיא הייתה, היא בעצם בגיל מאוד מאוד צעיר, חלתה במחלה מאוד קשה, שכל האיברים שלה היו משותקים, והוא לה רק, אני חושב רק היא יכלה למצמץ עם העיניים שלה. זה האיבר היחיד שהיה לה פעיל, אם אני לא טועה. והתחילה באיזשהו שלב, ואמרה, טוב, זה מה יש. התחילה בעצם לפתוח את העיניים ולסגור אותם. ואז היא גילתה שלאט לאט מתחיים כל מיני איברים פנימיים שהם גם כן בנויים בצורה מעגלית כמו העיניים. העיניים זה שריר טבעתי, והם בעצם עוררו עוד כל מיני שרירים טבעתיים כאלה, עד שהיא לאט לאט הצליחה לעורר על ידי מצמוץ העיניים את כל השרירים הטבעתיים בתוך הגוף שלה, שפשוט נהיו חיים ערניים, פועמים, מדברים, והיא נהייתה בריאה לחלוטין, מתה בגיל מופלג, עם בריאות נפלאה, והיא ממש מלמדת איך להתמקד בשרירים הטבעתיים, כשבן אדם אפילו שותה כוס תה, הפה שלו מתכווץ בצורה של טבעת. פלא גדול. כשהוא מחזיק את הידית, אז הוא סוגר מעגל עם האצבעות שלו. אנחנו מלאים מלאים בטבעות. מלאים במעגלים. ומעגל קורא למעגל. תהום אל תהום קורא לכל צינוריך. וככל שאני מתחבר גם למעגלים הנפשיים שלי, זאת אומרת אני לאט לאט מתחבר למקום שהוא עוטף אותי. הוא עוטף את כל האישיות שלי באישיות שלי. ועם זה אני ניגש אל החיים. אני לא יכול לגשת אל החיים בלי שהאישיות שלי תעטוף על האישיות שלי. אם אני ניגש בעצם ככה אל המציאות, אז אני, אין לי כלים אליה. אני פשוט חשוף אל המציאות, ואין לי בעצם את היכולת ליצור קשרים של ברכה מול העולם. דוד המלך אומר, נפשי ישובב ינחני במעגלי צדק. הקדוש ברוך הוא יכול להנחות אותי בתורת המעגלים. זאת אומרת שככל שאני מתחבר למעגל שלי, אז אני גם יודע להתחבר למעגל שלך. וככל שאני יודע להתחבר למעגל שלי ולמעגל שלך, אני יכול להזיז את כל המעגלים של העולם. אמרו עליו על חוני המעגל את הפסוק, ותגזור עומר ויקום לך. אתה גזרת איזה אמירה, וזה קיימו את זה משמיים. אתה גזרת מלמטה, והקדוש ברוך הוא קיים את זה מלמעלה. זאת אומרת שהדיאלוג בינך לבורא הוא דיאלוג מוצלח, כי אתה מחובר למעגל שלך. ככל שאני מחובר למעגל שלי, בעצם אני הופך להיות על משמרתי אמודה. אני בעצם ערני למעגל של החיים שלי. הערנות הזאת היא כלפי המעגל של החיים שלי, היא בעצם אומרת, אני לא דואג לעצמי כי אני אגואיסט, או כי לא אכפת לי, או כי אני רואה את עצמי לפני שאני רואה את האחר, לא מהמקום הזה בכלל, אלא התפקיד שלי, הנקודה שלי, היא לגשת אל העולם מתוך המקום שלי, והמקום הזה הוא מקום מעגלי. המקום הזה הוא מקום של מעגל.
תמחני במעגלי צדק. מה זה מעגל? שאלה טובה. מעגל זה אם אני אנסה להגדיר את זה, אני אנסה להגדיר את זה באיזה 40-50 דקות, משהו קצר. הגדרה ארוכה. מעגל זה אולי הזהות שלי, הזהות שלי בצורה שהיא מקיפה את עצמי. זאת אומרת, הזהות שלי זה לא מספיק שזה יהיה משהו שהוא בתוכי רק. יש עניין שהזהות שלי היא תהיה גם דבר... הוא דבר שהוא מקיף אותי כלפי העולם. הזהות שלי היא לא דבר אישי. זה קצת מוזר הדבר הזה. אבל ככל שאני יותר מפנים את זה שבעצם הזהות שלי היא מוקרנת החוצה. היא מתגלה כלפי חוץ. זאת אומרת, אני אתן דוגמאות למעגלים שאני צריך להכיר אותם. למשל, אם ממש קיבלתי מכת קור כשהייתי קטן. לא בגלל שהייתי באנטרטיקה, אלא כי גדלתי במין בית כזה שהוא לא אוהב לחבק, או לפרגן, או לחייך, או למצמץ, כמו פאולה, שאהבה למצמץ. בית בלי שירים טבעתיים. אז קרוב לוודאי שהמעגל שלי הוא יהיה מעגל מאוד מאוד דוקרני ועוקצני. זאת אומרת, אני אגיע למקומות, ואני ארגיש שאנשים מתייחסים אליי כמו שהם מתייחסים לקיפוד, אם היו רואים קיפוד. הם כאילו, איי, כזה, מין תחושה כזאת של, אך, איזה לא נעים להיות בחברתך. עכשיו, הם לא יגידו לי את זה, רק יעשו לי פרצוף כזה, שאם אני אשתיק בן אדם כאילו אומר, אך, איזה עוקצני אתה ודוקרני אתה, אז זה מה שהם יגידו לי בעצם בהבעות פנים שהם רוצים או לא רוצים. ככה אני לומד את המעגל שלי. כשאני סובל מתחייה, ואני רואה בעצם שהתחייה מגיעה ומגיעה ומגיעה ומגיעה, אז אני בעצם מבין שהמעגל שלי, הזהות שלי שהיא מתפשטת החוצה, היא מגלה לי בעצם הרבה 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 דברים בפנים. הרבה פעמים מה שיש לי בתוכי בפנים, קשה לי מאוד לשמוע אותו, ויותר קל לי לשמוע אותו דווקא כמעגל. המעגל שלי הוא בעצם אני רואה שאני ממש באלבון, כל הזמן באלבון, ברגשי אלבון, אז אני מבין שהמעגל שלי הוא באלבון מאוד מאוד גדול, ואני יכול לחזק אותו. יש מעגל שהוא מבורך, מעגל של ברכה, מעגל שירה, מה שנקרא. מעגל שירה זה דבר מבורך. יכול להיות שמעגלי שירה אולי באים לרפא מעגלים שבורים. בעצם מעגל שהוא מבורך, זה בעצם אומר שהנקודה שמנחה אותי זה מעגלי צדק, לא מעגלי סדק. יש לפעמים שמעגלי סדק ינחני ומעגלי סדק. כשהמעגל שלי מבורך, אז המעגל הזה בעצם אומר, אני כל כך מאמין במה שקורה בפנים, שאני מוכן להיות נוכח שם, אני מוכן בעצם לרפא את העלבונות, לרפא את הביזיונות, לרפא את הכאבים, לרפא את הדוקרנות, לרפא את העוקצנות, על מנת שבעצם מה שניגש כלפי המציאות, וזה לאו דווקא כלפי בני אדם, זה גם כלפי הבורא, זה גם כלפי עצמי, אם אני עומד לבד לגמרי, גם אם אני לא באופן אישי מתייחס לקדוש ברוך הוא, זה גם כלפי החיים. בעצם המעגל הזה הוא מבטא את כל התנועה האישיותית שלי, של הזהות שלי הפנימית, שכשהוא מעגל ברכה, אז הוא מושך את כל הטוב אליו. פלא גדול. פלא גדול. אבא שלי הוא לימד אותי כלל נפלא, אבא שלי הוא בעל מלאכה. פלא גדול שאבא שלי הוא בעל מלאכה. כן.
כמו שיש דתי לשעבר, אז יש בעל מלאכה לשעבר. אז אני... במלש. כן, אני נמצא בעצם אצל אבא שלי, הייתי, זכיתי לעסוק אצלו הרבה בבית המלאכה שלו, ושואלים אותי, אז איך אתה לא עובד בזה? אבא שלי עובד בזה, אל תראה אותי ככה, אבא שלי הוא בעל מלאכה. אז הוא לימד אותי כלל מאוד מאוד נפלא, יש כלי שנקרא מחרטה. מחרטה היא, יש מחרטה לעץ, בעצם מעמידים מין מנוע כזה, שבקצה שלו יש תופסן, הוא תופס את העץ, והעץ מתחיל להסתובב במהירות מאוד מאוד גבוהה, והאומן הוא ניגש אליו עם מפסלת, פשוט נוגע עם המפסלת, והעץ מקבל כל מיני צורות, עגולות. אם כבר אנחנו עוסקים במעגלים. אבל הוא אמר לי שיש חוכמה לדעת איפה לשים את העץ. אם אתה שם אותו במרכז, זאת אומרת את העוקץ, את התופסן הזה, אם אתה שם אותו במרכז העץ, אז העץ הוא יהיה כל כך סביב המרכז הזה, שכל התנועה שלו תהיה פנימה. הוא יהיה עץ אסוף. ואם התופסן הזה יהיה בצד של העץ, אז יהיה עץ זרוק. זאת אומרת שהעיגול הוא ייקח, הוא יעיף אותו כל הזמן החוצה. כוח צנטריפוגלי, מה שנקרא. עד כאן החלק המלאכתי. בעצם היכולת שלי לדעת איפה אני ממקם את עצמי מול החיים, היא היכולת שגם זורקת את עצמי מהחיים של עצמי. ממש ככה. וכשאני שם את עצמי בנקודה הנכונה של החיים שלי, אז מה שקורה זה שהמעגל מתחיל להתיישר. למשל, אותו בן אדם מוקצני, הסיבה שהוא עוקצני זה כי מרכז החיים שלו יושב על העקיצה הזאת. בכל אחד מאיתנו יש עוקצנות, אבל כשהעוקצנות היא בעצם, היא מקבלת את המקום שלה, אז היא לא יושבת על מרכז החיים שלי. כשבן אדם הוא, המעגל שלו, מעגל נעליו, זה בגלל שמרכז האישיות שלו יושבת על העלבון. והעלבון הוא כוח צדדי, לכן כל הזמן המעגל שלי זורק אותי, לא נותן לי חיים טובים. הוא כל כך בלתי נסבל שאני בעצמי לא רוצה להיות בתוך המעגל של עצמי, אני לא רוצה להכיר אותו אפילו, מעגל מגעיל, מעגל שלא כיף להיות בו. אז אני מבקר במעגלים של אנשים אחרים. חוני המעגל הוא היה בעצם השראה, הוא היה תנא של השראה, הוא היה חכם שנותן השראה. הוא בעצם היה מסדר לאנשים את הגג בזה שהיה לו עיגול, הוא היה מעגל, הוא היה מגיע עם המעגלה שלו. לפעמים כשאני רואה בן אדם שהוא בתוך המעגל שלו, הוא מסדר לי את הגג שלי. בעצם חוני לא היה מנחית לאנשים גג אחר. הוא אמר להם, הגג שלך מעולה, רק צריך איזה... אתה רק צריך להכיר את כוח העיגול, שהוא יחזק אותך במי שאתה. אני מגיע לחורף ואני אומר, וואה, אני לא מוכן לחורף הזה נפשית. איך אני אספיק עכשיו להגיע לחורף הגורם בידוד הזה, ועוד לא התארגנתי על החיים שלי? אז תוך עכשיו חודש אני אנסה להתארגן על החיים שלי. זה אומר שאני צריך למצוא עבודה, אוטו וזיווג. אבל אם אני לא אספיק לעשות את זה בחודש הקרוב, אז אני אהיה כל כך בודד. איזה אמונה? זאת אמונה נוראית. כי היא לא נותנת לי שום תקווה לשנה הזאת, וזה שקר. לא יכול להיות שהשנה הזאת אין לה תקווה. ולא יכול להיות שהבדידות שלי תהיה תלויה במישהו אחר, כי להפך, אם אני אהיה מחובר למעגל של חיים, אז זה ימשוך מישהו אחר. אבל אם אני אהיה מחובר לבדידות שלי, זה ימשוך לי כנראה את הבחור העוקצני הזה שהמרכז החיים שלו יושב על העקיצה. אני אגיד לו, טוב, נבך, החורף מגיע. אך
החיבור שלי לתוך המעגל הוא קודם כל מבקש ממני להכיר את החלק שלי, את כל החלקים שלי, ולשים את עצמי במקום הנכון. אני בעצם מזהה את המקומות שהמעגל שלי הוא שבור, אני יכול לזהות אותם דרך האינטראקציה שלי עם האנשים, מפגש עם האנשים. לפעמים אנשים אומרים לי דברים, אני בוחן אותם, אני רואה שחלק מהדברים לא כל כך נכונים. חלק מהם נכונים, חלק מהם זה ממש מתנות לחיים שלי. ואולי אמרו את זה בצורה לא נכונה או בצורה לא עדינה, אבל זה ממש לא רלוונטי, זה בשבילי, זה לא בשביל לעסוק באיך שהם אמרו את זה, זה שוב פעם לעסוק במעגל שלהם. אם אני רוצה לחזור לעמוד על משמרתי, לעמוד על המעגל שלי, אז קודם כל אני לומד את המעגל שלי דרך המפגשים שלי מול החברה, מול האנשים, האנשים הקרובים בעיקר, ואחרי זה גם האנשים הרחוקים. הם מגלים לי על עצמי איפה הציר שלי מונח, איפה התופסן שלי מונח, איפה אני נתפס. אם בעצם התגובה היא מגלה לי שאני בעלבון, בקפידה, בעוקצנות, אז אני בעצם מבין שיש לי את התכונות האלה בצורה מאוד מאוד דומיננטית, והם גם כן מנחים לי את החיים. הם בעצם המעגל שלי, הם הזהות המשודרת שלי כלפי המציאות. אני מזהה שבמעגל החברתי שלי, בזוגיות, יש שם משהו שהוא לא מכוון. אז אני אומר, יש פה משהו שהוא לא מכוון, אני לא רוצה לברוח משם, אני רוצה לגלות את זה, ולשים את המשקל שלי על המקום הנכון. אני מחפש את המקום הנכון הזה, שהוא לא מגיע מאשמה, הוא לא מגיע מהישרדות, הוא לא מגיע מקהילתיות או ממילים גבוהות, הוא מגיע ממקום נורא נורא פשוט של העוצמה האישית שלי, של השמחה בחלק שלי, של המקום הלא בודד שלי. אני נותן מקום לכל החלקים, גם לבדידות שלי, גם לאלבון, גם לאוקצנות, אבל הם לא אלה שיושבים לי במרכז החיים, אלה שהמעגל שלי כל הזמן משדר. הם לא יכולים יותר, הם לא יכולים יותר להנחות לי את החיים. אני מבקש שמעגלי צדק ינחה אותי במעגלי צדק. יש שתי תנועות שהארי הקדוש מביא. תנועה אחת נקראת עיגול ותנועה אחת נקראת יושר. יש בזה עניין מאוד מאוד עמוק ואפשר לעסוק בו עוד הרבה, בגלל שהוא נוגע בהרבה דברים. העיגול הוא יותר נוגע להוויה, והיושר הוא נוגע בהתקדמות. כתוב, האלוקים עשה את האדם ישר. זאת אומרת שהאדם, החידוש שלו על פני בעלי החיים זה שהוא מביא איתו את התנועה הזאת של יושר. בעלי החיים, עולם הטבע הוא בנוי בצורה של מעגלים על מעגלים, העצים עגולים, יש בהם גם יושר. אבל התנועה הריבועית או התנועה הישרה היא מגיעה מהאדם. היכולת שלי בעצם להשתנות, להתקדם, להתפתח, היא קשורה ליושר. אבל היושר הזה הוא חייב להיות מחובר למעגל. בעצם אני, כל עוד אני לא מחובר למעגל שלי ואני מנסה להתקדם, אז אני מתקדם מתוך המקום הלא נכון. אני מתקדם, אבל לא בצורה שהיא אפקטיבית. אני מתקדם בצורה שהיא פשוט ממשיכה את הנטיות הלא מודעות שלי, את המעגלים הלא מודעים שאני יוצר, כי אני יוצר מעגלים על מעגלים. כשאני מחובר לבית הזה שנקרא עיגול, אז יש לי כוחות אחרים לפעול מהמקום שלי. יש לנו את התפילה העמוקה הזאת, ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו. והקדוש ברוך הוא, כשאנחנו אומרים לו את זה בתפילה, ממקומך מלכנו תופיע, הוא אומר לנו אותו דבר, יעקב, ממקומך תופיע, רותם, ממקומך תופיע, גל, ממקומך תופיע. כל אחד במקומו צריך להופיע, פלא גדול. כל אחד יש לו את הנקודה שלו להופיע מהמקום שלו, מהמעגל שלי. אני מזהה שנזרקתי ממעגלים, פשוט עפתי משם, נזרקתי מהמעגל שלי באופן הכי טבעי, כי הוא היה בלתי נסבל, ואני רוצה לחזור אליו על משמרתי מודה. פלא גדול.
פלא גדול. ככל שבעצם המעגל הזה הוא נסגר, אז יש לי כלי לקבל ברכה. בעצם ככל שהגג יותר מתוקן, אז אני באמת רוצה גשם. בתקופה של חוני המעגל, הסיבה שפנו לחוני המעגל זה שהוא ידע להיות זה שמוריד את הגשם, כי הוא ידע לתקן את הגגות. כי הוא ידע בעצם ליצור מציאות שהיא לא מפחדת מגשם. אני לא יכול לזמן לעצמי דבר טוב כשאני מפחד ממנו. כשאין לי כלי אליו, שאני יודע שהמעגל שלי לא יכיל אותו. אני לא יכול לזמן אהבה כשאני לא סובל את המין הגברי או המין הנשי. זה בעיה. במיוחד שזה המין השני שאני רוצה. זה מורכב. אני לא יכול בעצם לגעת במושג של פרנסה כשאני בז לזה. כי בעצם יש משהו שהוא לא מכוון בתוך המעגל, המעגל לא נגע בו. המעגלה של חוני כשהייתה עוברת על הטיט, היא הייתה נוגעת בכל חלק וחלק מהגג. מרפאה אותו. מהדקת אותו. אומרת, אני רוצה, אני מבין מה אני רוצה. יש בתוך המעגל הזה צד מסוים בעצם של ביטוי הזהות שלי כלפי העולם, ויש צד אחר של שמירת הזהות שלי מפני העולם, ויש צד שלישי של קבלה נכונה של השפע של העולם. ככל שהמעגל שלי יותר מבורך, יותר ברור, אז בעצם נוצר שם איזשהו סוג של אמצעי ביני לבין העולם. נראה לי שזה המעגל, זה האמצעי ביני לבין העולם. אפשר אולי להגיד את זה ככה. והאמצעי הזה הוא חשוב מאוד, בגלל שכל עוד אין לי את האמצעי הזה ביני לבין העולם, אז אני פשוט, אני עבוד בעולם, בחוויה של אבדון. זאת אומרת, העולם הוא מוריד שפע ואני מפחד ממנו, או שאני לא אוהב אותו, או שיש לי התנגדות אליו. האישיות שלי לא, כל כך לא סומכת על עצמה, שכל פעם שהיא מגיעה לעולם היא נעלמת. החיזוק שלי של המעגל היא בעצם חיזוק של הזהות שלי בצורה שאני מבקש לגלות מאיפה אני פונה לחיים. מספרים על רבי אהרון מקרלין, מספרים, יערה סיפרה לי. מספרות, רבי אהרון מקרלין, מספרת על רבי אהרון מקרלין, רבי אהרון הגדול מקרלין, הוא היה תלמיד של המגיד ממזריץ', מגדולי התלמידים שלו. המגיד ממזריץ' הוא היה התלמיד של הבעל שם טוב. רבי אהרון מקרלין היה לו עניין, הם היו בעצם חבורה מאוד מאוד מיוחדת בתקופת הבעל שם טוב והתלמידים שלו, הם היו כולם חבורה של מהפכנים חסרי תקנה, ממש ככה. והיה להם ממש עניינים של לעשות שינוי בעולם. רבי אהרון מקרלין, הוא החליט באיזשהו שלב לאסוף חבורות של לומדים ולהביא אותם למזריץ', לרב שלו, למגיד ממזריץ'. אבל הוא עבר, והוא בעצם אסף אותם בצורה מאוד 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 מדויקת, כמו פינצטה, הוא חיפש אנשים שיש להם בעצם כלי ללמוד את התורת המהפך של החסידות ולהביא את הלב הזה כלפי העולם. וכך הוא היה מסתובב מעיירה לעיירה, והוא ממש היה מנסה לזהות. הוא הגיע לאיזו עיירה אחת, הוא עשה שם תחקיר מאוד מאוד רציני על כל האנשים שגרים בעיירה, והוא גילה שבתוך העיירה, בקצה שלה, יש יער, בתוך היער, בקצה שלו, יש איזה איש אחד שמבוקר ועד לילה הוא יושב ולומד תורה, וגם צם כל השבוע, בן אדם מאוד מאוד סגפן, לא חברותי, ולומד כל היום וכל הלילה. הוא למד עליו והבין שזה בן אדם עם נשמה מאוד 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 מיוחדת, עם יכולות מאוד מאוד נפלאות ועם לב מאוד גדול. הוא אמר, טוב, איך אני מגיע אליו? הגיע אל הבית כנסת שנמצא בתוך העיירה והתחיל להיות שם.
והוא אומר דרשה כזאת, ולאט לאט אנשים מתחילים לבוא לדרשות שלו, וקולטים שיש שם איזה משהו אחר, של רבי אהרון הגדול מקרלין, ולאט לאט נאספים המון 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 אנשים, עוד שבת ועוד שבת ועוד שבת, עד שלאט לאט השמועה לשמועה הגיעה גם לאיש הזה שנמצא ביער, ואומרים לו, תקשיב, יש איזה בן אדם שאתה חייב להגיע לדרשה שלו. הוא אומר, טוב, מגיע לדרשה. מגיע לדרשה, רבי אהרון מקרלין אומרים לו, תקשיב, הזה שחיפשת, הוא נמצא פה הגיע לבית כנסת. הבין שהוא נמצא בבית כנסת, והבין שהדרשה הזאת אמורה לשנות לאיש הזה את החיים. הדרשות שלו שהוא היה מעביר בדרך כלל היו חצי שעה, 40 דקות. ואז הוא עלה לבמה, והוא אמר, מי שלא עוסק בטוב, הוא נהיה רע יותר. דיבור קשוח. אמר, מי שלא עוסק בטוב, מי שלא מתקדם עם הטוב, הוא פשוט נהיה רע יותר. והוא אמר את השורה הזאת וירד מהבמה. ככה אמר. אז כולם היו בהלם טוטלי, מה נסגר עם רבנו? והבן אדם שישב ביער כל כך הרבה שנים, ופתאום שמע שכל ההתמדה שלו, כל היכולת התמדה שלו, וכל הלמידה מבוקר ועד לילה, והסיגוף העצמי, אבל רגע אחד שלא עיסוק בכנות, לקדם את הטוב, את הטוב הפנימי, הדיבור הזה, כמה מילים האלה פלחו לו את הלב, ועשו לו איזה היפוך בתוך הלב, והוא פשוט ניגש אל אל רבי אהרון מקרלין, אמר לו, סליחה, אני יכול להפריע לך? והוא כאילו בתמימות כזאת, שלא חיכיתי לך עכשיו איזה כמה חודשים, בגללך אני פה, אומר לו, כן, בשמחה. אומר לו, תקשיב, זה ממש נגע במה שאמרת. אני חושב שאני לא בכיוון. הסתכל עליו רבי אהרון מקרלין בעיניים, אמר לו, אני חושב שאתה צודק. והוא נכנס לצער, אמר לו, וואי, ציירת אותי שאתה אומר את זה. אומר לו, תשמע, האמת, אני אגיד לך, אין לי דרך לעזור לך. אומר לו, מה, אתה רציני? אני כאילו לא חשתי שאת כדי ככה דבר מוגזם. אומר, אבל תלך לרבי שלי, הוא יעזור לך. לך למגיד ממזריץ'. אומר לו, אתה יכול אבל לפחות לכתוב איזה פתק בשבילי, שהוא יבין על מה מדובר? אמר לו, כן. הוא ידע שהמגיד ממזריץ' יקלוט אותו ויבין שהוא איש גדול, מופלא, ואבן חן שאין כמותה. והוא כתב מכתב פתק עם מעט מאוד מילים, אמר לו, תן את הפתק הזה כשתגיע למגיד ממזריץ'. הלך האיש ויצא למזריץ', האיש שכל הזמן היה שקוע בעצם בלמידה, הביא למגיד ממזריץ' את הפתק, המגיד ממזריץ' פותח את הפתק וקורא אותו בקול, כנראה בכוונה. האיש שעומד מולך הוא איש פשוט שבור, סדוק, מכף רגל ועד ראש. כל כולו סדק אחד גדול. הבן אדם שמע את זה בהלם. הוא אומר, מה? זה מה שהוא אמר עליי? ופשוט התחיל לבכות ברמות מטורפות. הסתכל עליו המגיד ממזריץ' ואמר לו, הוא שאל את המגיד ממזריץ', תגיד, אולי הוא טועה? אמר לו, לא נראה לי שהוא טועה. אומר לו, ואני בכזאת התקדמות כל כך הרבה שנים. אומר לו, זה נכון, אבל אתה בהתקדמות לא מהמקום שלך. אתה כל כך פצוע שמעולם לא תהית על המקום שלך, שממנו אתה יכול להתקדם. הנקודה זה לא להתקדם מהר, לא להתקדם אפילו בהתמדה, אלא להתקדם מהמקום שלך, אחי. מספרים עליו שהוא שהה אצל המגיד ממזריץ', אותו רבי חייקה קראו לו, שהה אצלו כמה וכמה חודשים ושנים עד שהבריאו עצמותיו ונפשו והפך להיות אחד מגדולי ישראל. ככה מספרים עליו, פלא גדול. אז אנחנו יודעים שהציפייה שלנו מהחיים
היא לא להיכנס למקומות האלה של גדולי ישראל, אלא להיות פשוט מחוברים למקום שלנו, למעגל שלנו. מתוך התנועה הבריאה הזאת שהיא מבקשת רגע אחד לפני כל ריצה, לפני כל רצון להתקדם, להספיק, לעשות, להתחבר מחדש לתוך מעגל החיים שלי בצורה פשוטה, ברורה, אמיתית, ולראות מאיפה אני פונה לחיים. השם אלוקינו, אבקשתו
השם אלוקינו אבק שטוב לה נא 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 השם אלוקינו אבק שטוב לה למען בית השם אלוקינו אבק שטוב לך נא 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 אבק שטוב למען בית השם אלוקינו אבק שטוב לך na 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 למען החי ורע למען החי ורע יתרות יוסף אדברנה אדברנה שלום בך למען בית השם אלוקינו אבק שטוב לך אוי למען בית השם אלוקינו אבק שטוב לך השם אלוקינו אבק שטוב לך Nine, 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 nine.
na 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 השם אלוקנו שלום עליכם טוב לה שלום עליכם na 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 oh ay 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 na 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 na